מישהו הולך להתפעים עכשיו, ככה בדיוק. תוציא את הגב, תוציא את הגב, או, יפה. חזה מהצד עם יד. אבל תעשה עם יד הזאתי ככה בדיוק. לא, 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 רק רגע. אוקיי, לא משנה. עכשיו גב, בגד דאבל בייספס, אותו דבר. יפה. ומשולש מאחור. זוכר? בדיוק עם ידיים. יפה. ובטן ברגל. בטן. כבד, ידיים למעלה. בדיוק. שני ידיים, שני ידיים. בדיוק.